כשהוויקי מתחיל להיות גדול, מתחיל להיות קשה לעקוב אחריו ולהבין מה חשוב, מה לא חשוב. אז נוח מאוד להגדיר איזושהי נקודת מבט של הדברים שמעניינים אותי באופן אישי, ולקבל התראות אם הם השתנו, או לראות, כשאני בוחר, לראות איזשהו חלון אחד של הוויקי ולראות מה השתנה בו. בשביל זה יש את רשימת המעקב שלי. כל ערך, בוא נחזור לארגז החול, אולי נחזור אליו דרך שינויים אחרונים, זה הדבר האחרון שערכו, הנה ארגז החול. ארגז החול, אני יכול להכניס אותו, כרגע הוא במעקב, אני יכול לעשות הסרת מעקב. אצלכם בהתחלה הכל יהיה בלי מעקב, כשאתם לוחצים מעקב, זה מכניס אותו לרשימת המעקב שלכם. בשביל להגיע לרשימת המעקב, לוחצים פה, ואז רואים משהו, מבט דומה לשינויים אחרונים, אבל רק על הדפים שבאמת מעניינים אתכם, ואתם עוקבים אחריהם. אלה שנמצאים אצלכם ברשימת המעקב. אז אתם רואים, יש פה דברים שהיו קודם, שלא מופיעים אצלי, כי זה תמונה חלקית של שינויים אחרונים, רק הדברים שמעניינים אותי. מאוד שימושי.